תגידו שלום לכוכב הילדים קוגומלו. שלום, שלום, שלום. תגידו ילדים שלום, שלום, שלום. ולרונן ברק. שלום. מה שלומכם? כאילו הם בצמד, אתה יודע. לא, איזה מה, מה? מופיעים יחד. רגע, ורונן ברק. אבל קודם נתחיל עם קוגומלו. מאיפה הגיע השם הזה, קוגומלו? או, נתחיל מזה שנסעתי עכשיו ברכב, הרגשתי שאני בחופשה. די, כמה זמן לא יצאת מהבית? כן, זה קוגומלו. נו, מה זה? יום אחד הוא אכל קוטג' ונפל לו המרשמלו לתוך הקוטג'. כן. אז הוא אמר, קוגומלו. טוב, אז איפה זה? אתה ממש באז. קוטג' ומרשמלו, הסוף, ההתחלה של הקוטג' והסוף של המרשמלו. לא נורא. אנחנו אוהבים אותך, קוטי. קוטג' ומרשמלו, בערך. ומה באמת הסיפור? האמת שקוגומלו זה שם הילדות שהתחלתי כפוררה לפני איזה 22 שנה, אז קיבלתי מהמאסטר את השם הזה. שבעצם בקפוארה השם מסמל איך שאתה נראה, איך שאתה מתנהג. כשהייתי קטן, היה לי שיער ארוך, שקוגומלו זה פטריה. פטריה זה כמו... וזה איתי עד היום. הלך הפטריה, נשאר הילד. נשאר. ומה הכוח המיוחד של קוגומלו? אנחנו יודעים שכל אחד יש לו את הטריק שלו, נגיד סופרמן אף. מה הדמות של קוגומלו בעצם? אז קוגומלו זה באמת מהעולם האמיתי, זאת אומרת, זה לא מומצא, אני באמת מאסטר לקפוארה, יש לי מרכזי לימוד בכל הארץ, סטודיואים לחוגים שלא פועלים עכשיו. מן הסתם. כן, ולקחנו את הדמות הזאת לקדמת הבמה של הקפוארה. איך אתה מעביר לילדים? איזה גילאים אתה... זה מגיל, התחלנו מגיל 3-8 כזה, אבל זה ירד לקטנטנים, ובגלל היכולות הגופניות זה אפילו למינת גיל גם לגדולים. אז... איך אתה מעביר הצגת ילדים או מופע לילדים דרך קפוארה? כן. איך אתה מצליח ל... יש לנו הצגה שנקראת קוגומלו משימה מהמאסטר. זו הצגה שרצה ומיד אחרי הקורונה, נקווה שהיא עוד תמשיך. היינו ממש פה, על הבמה הזאת. כולנו היינו פה על הבמה הזאת, מתישהו. מתישהו. עם ההצגה. וזה מספר את סיפור הקפוארה בעצם. את יכולות הקפוארה, את הערכים של הקפוארה, לוותר. אנקדוטה קטנה. כן. בברזיל, אתה הולך ברחוב, כן. ואז ניגשים אליך 3-4 ברזילאים, רק עם מכנסיים לבן יפה כזה, בלי חולצה. ברזילאים או תני. ברזילאיות? ברזילאים. אוקיי. סוסים כאלה וזה, ואז הוא אומר לך, you wanna see? אתה לא יודע מה, אתה אומר לו מה, you wanna see? כן, אתה נותן לו 20 שקל. ואז הם מתחילים לעשות קפוארה, אתה יודע, באמצע הכביש, הם קופצים, ואתה יודע, בעיטות לפנים, וזה באמת, זה אומנות קפוארה. זה משהו שהם גדלים איתו, נכון? הם ממש מתחנכים מגיל אפס, זה חלק מהתרבות שם. נכון, וגם פה אנחנו בעצם, אני מגדל ילדים מגיל, שמתים מגיל 3, שמתחילים חוגים מגיל 3, שהם מתגייסים לצבא וחוזרים, והופכים להיות מדריכים, וזה באמת מסורת. מה כל כך טוב או חשוב בקפוארה? נתחיל מזה שזה אומנות לחימה שהיא לא תחרותית. תחרות נמצאת בכל דבר, אתם יודעים, אני צריך להגיע מפה, מי מגיע ראשון, למי יש את הטלפון הכי מגניב, מי לובש את הבגדים הכי... ופתאום הקפוארה באה ואומרת, אין פה תחרות, כולם יכולים, כולם לובשים את אותם בגדים, גדול, קטן, רזה, נמוך, בנים, בנות, וזה נותן המון ערך והמון כוח, ואני רואה ילדים שדווקא בספורט התחרותי לא הם מוצאים את עצמם. וכשזה לא תחרות, אז הם כן מוצאים את עצמם. כן. זה בנים או בנות? יש בנים ובנות. מה יותר? קצת יותר בנים, אבל יש לי קבוצות שיש יותר בנות מבנים גם. ומה הם לומדים? מה? מה לומדים בקפוארה? מה? אתה יודע מה זה קפוארה? אתה יודע לעשות אותו? שגני גרוונה! מה? מה הוא אמר? אתה יכול לעשות עם קוטי איזה תרגיל? אתם רוצים לנסה ריקוד עם הילדים בבית? קוטי, קוטי, תעשה עם... לא, אבל גם מצטרפת. אבל נשמור מרחק. אין בעיה. יאללה, יאללה, יאללה. שלושה צריכים? יכולים שלושה? קרב קפוארה. לא, הוא יעשה עליי, תדגים עליי. שלב ראשון, איך אומרים שלום בקפוארה? שימו לב, מצמידים ידיים. גם אתם בבית. ואומרים, גם אתה דוקטור. שישי וואווה. שישי וואווה. שישי וואווה. מעולה. ויש לנו שיר שנקרא רם סמסם. רוצה לרקוד איתנו? בחלום שלי לרקוד איתכם, נו? אז די-ג'יי, שים לנו מוזיקה! רם סמסם. אנחנו עושים ריקוד. זה לא... אבל אין מגע ו... תרים לנו בווליום, תרים לנו, תרים לנו! יאללה, תראה לנו, אנחנו נעשה פה אחריך. לא שומעים, קצת מוניטור. תרים לנו במוניטור! אתם עושים את התנועות, גם אתה דוקטור. שימו לב. כפיים למעלה. בוא נתעורר עם הילדים. סמסם, גולי, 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 טוב! גולי, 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 למעלה, למעלה, גולי, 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 רמסם, למעלה, למעלה, גולי, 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 עכשיו, הכי מהר!
סם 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 גולי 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 סם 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 גולי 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 סם סם גולי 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 סם סם הנה הנה זה קפוארה זה קפוארה וואלה כל הכבוד היית פה עושה את זה עם הרגל